איתנו דוקטור מירה פוירשטיין, מחברת הספר מדברים אקטואליה, אוריינות תקשורת שיצא בימים אלו. שלום דוקטור פוירשטיין. שלום לך. אז מה זאת בכלל אוריינות תקשורת? למה צריך אותה? זהו, אז נפלנו על שם מאוד מורכב, מאוד מסובך, אין לו מספיק יחצנות, אבל הגיע הזמן לדבר עליו. אז בוא נתחיל בזה שהתקשורת מעצבת לנו את המציאות, את תפיסת העולם של הקהל, מבנה את הדברים שחשובים לה יותר וחשובים לה פחות. סוג של שטיפת מוח? לא הייתי מכנה זאת כך, אבל יש לה את ההטיות שלה על פי הבחירות של כל מיני גורמי כוח, של כל כלכלה ובפוליטיקה שמניעים את התקשורת. ולכן יש צורך דחוף וחיוני, ובעיקר בעידן הפייסבוק והדיגיטל, לחנך ילדים כבר מגיל צעיר ומבוגרים, לצרוך תקשורת, להבין תקשורת. האוריינות עוסקת בחקר ביקורתי של הטקסטים של התקשורת. מה המשמעות, למשל, אם ניקח עכשיו את הפרשה המתגלגלת של החייל, החייל היורה, המשפט המתגלגל בערוצי התקשורת. משפט שבהחלט פותח אצל כולנו נקודת שבר מוסרית במאבק בין הצבא ובין להיות אדם. מעלה דילמות מוסריות. יחד עם זאת, הוא משקף את מערך יחסי הכוחות בחברה, בין ביטחון, כלכלה, פוליטיקה ותקשורת. והתקשורת פה מככבת בגדול. בעידן הפייסבוק אנחנו הולכים שבי אחרי פוסטים, אומרים לנו, צפו מהר בסרט, אנחנו מיד הולכים שבי אחרי הסרט, אבל אנחנו צריכים כלים, צריכים להיות בעלי ידע בתקשורת. מיומנות של חשיבה ביקורתית, מה מראים, מה מדגישים, איזה קולות מבליטים, מי מקורות המידע המצוטטים, כל המידע הזה חסר. ולכן חשוב מאוד, ועל זה מדבר הספר, להתחיל את החינוך לאוריינות תקשורת כבר מהגיל הצעיר. כמו שאמרנו, היום יש ריבוי ערוצי תקשורת, ראינו את זה בטורקיה, בניסיון ההפיכה האחרון עם כל השידורים מהחיים בפייסבוק וכו'. זה אומר שהיום, יותר מתמיד, אנחנו צריכים להיות בעלי אוריינות תקשורת? זאת בדיוק החוליה החלשה, אנחנו מוצפים במידע. אנחנו התרגלנו לקרוא כותרות בלבד, לא לרדת לעומק, וגם השיח התקשורתי הפך להיות מאוד רדוד, סנסציוני, דרמטי. תנפיק משהו מציצני בתקשורת, מיד קולטים אותך. תנפיק איזשהו קונפליקט בין פוליטיקאים, מיד זה יוצא לחדשות. זאת אומרת, זה מחייב אותנו עוד יותר, להיות הרבה יותר בעלי רגולציה עצמית, ויסות עצמי, וזה התפקיד של אוריינות תקשורת. היא מחנכת אותך לנהל את ההתנהלות שלך מול התקשורת מתוך אחריות חברתית. עכשיו, אני לא רוצה להתמקד רק בעניין הזה של לדעת, לנתח ולהבין טקסטים בתקשורת, אלא יש פה מימד מאוד חשוב שהוא קשור מאוד לדור, דור ה-Y, לדור הדיגיטלי ודור ה-Z שיהיה מחר ומחרתיים, שאומר, יש לנו עכשיו את כל הטכנולוגיות של התקשורת, שאנחנו יכולים להפיק בעצמנו טקסטים שהם חלופים לתקשורת המיינסטרים, כדי להניע שינויים בחברה שמשפרים את החברה והתרבות שלנו, שומרים על חוסנה של הדמוקרטיה. כי מה זה תקשורת? תקשורת צריכה להבטיח את זכות הציבור לדעת, את חובת התקשורת לדווח, ערכים הומניים, ערכים אוניברסליים, זה התפקיד שלה. האם היא מספיק מציגה זכויות הציבור? האם היא מספיק מציגה אותנו כלפי הפוליטיקאים והשלטון? זה בדיוק העניין. היום יותר מתמיד מדברים על קשרים ועל אג'נדות מאחורי עיתונים או גופי תקשורת אחרים. כמה התקשורת עושה עלינו מניפולציות? שאלה מצוינת, הרבה מאוד. בעולם שבו אנחנו מנוהלים בעיקר על ידי תאגידים וכוחות השוק, הכלכלה החדשה, מנהלים את ערוצי התקשורת, את ארגוני התקשורת. ראו לדוגמה את הדחייה כרגע בימים אלה של העלייה לאוויר של תאגיד השידור הציבורי, שבעצם זה סוג של שבר במאבק בין הפוליטיקה ובין תנו לתקשורת לתפקד כמו שצריך. זה משהו שתמיד היה ככה? המאבק הזה תמיד היה, אבל בשנות ה-50 וה-60, שהתקשורת הייתה יותר מפלגתית, הכל היה בחסות מפלגה והכל היה בסדר. גם לעיתונות היה לה תפקיד יותר שבא לידי ביטוי מבחינת הדיווח היומיומי שלה. אבל בעידן שהכלכלה מחוברת לפוליטיקה, נכנסים פה כוחות שוק שמעצבים ומסרטטים לנו את המציאות שהולמת את האינטרסים שלהם, ולא את האינטרסים של הציבור. והחובה שלנו כציבור להתאגד, להבין, לדעת איך להשתמש בתקשורת באופן מושכל ואיך לרתום אותה לטובתנו.
יש דבר כזה בכלל, תקשורת אובייקטיבית? זה מושג שהיה רווח לפני, בוא נאמר, 50 שנה האמינו בזה, אבל הוא מזמן איבד את הטעם שלו, כי אי אפשר לדבר על אובייקטיביות כשמדברים על כתבים ועיתונאים שיש להם אג'נדה משל עצמם. הם גם עובדים איתם ארגוני תקשורת, שהם גם מייצגים אג'נדות משלהם. כך שאפשר היום לדבר יותר, לשאוף לכך שהתקשורת תהיה יותר מאוזנת, יותר הוגנת, שתדייק במידע, שתביא כמה נקודות מבט לכל סוגיה, ושלא תבחר את מי היא רוצה להבליט יותר. האם את קבוצת התמיכה של החייל, בואו נחזור לפרשה של החייל, של החייל, או את קבוצת התמיכה של הצד של כנגד. וככה זה אפשר לדבר גם עם על הפרשה של הרב עכשיו בימים אלה. מיד קמות קבוצות תמיכה בפייסבוק, והן הופכות להיות מה שנקרא המקלה העליזה בפורמט החדש בשיח הציבורי המשותף. תוכלי לתת דוגמאות לנושאים שבהם עוסק הספר ולמסקנות שהגעת אליהם? הספר מביא 5 מקרי מבחן שמדגימים למשתמשים, וזה החל מסטודנטים ומורים ומרצים והציבור עצמו והקהל וההורים, שעוסקים באלימות, תופעת השיימינג למשל, האלימות המקוונת היום בימים אלה, ספורט, אבל ושכול, סמים ויופי. זאת אומרת, לקחנו נושאים מאוד בולטים בשיח הציבורי המרכזי שנמצאים על סדר היום התקשורתי, והדגמנו איך אפשר לעבוד באופן, או מתוך אוריינות תקשורת, בהתמודדות עם הנושאים האלה. יש לך טיפים למי שצופה בנו עכשיו, מה אנחנו צריכים לזכור כשאנחנו צורכים חדשות? לשים לב לכמה דברים. קודם כל, כמה מקורות מידע מצוטטים בתוך מהדורת החדשות? את מי מרבים לצטט בדרך כלל? האם באמת בסיקור התקשורתי בחדשות הביאו כמה נקודות מבט לסוגיה? איזה מידע לא הביאו לי כצופה? מה אני לא יודעת? זה ממש טיפים ממש על קצה המזלג. טוב, נראה לי שברעיון הזה לכולנו היו אינטרסים דומים. תודה רבה, דוקטור פוירשטיין. תודה. תודה.